עכשיו נגיד שוב שלום לחברת הכנסת טלי גוטליב, ונתחיל ברעיון הפוליטי. ככה אנחנו, אנשים פוליטיים. איך את מסכמת את השבוע הזה? חוק הרבנים, התחלנו איתו, בג"ץ, חוק הגיור. בואי נעשה לכם סדר קצר. סדר, קודם כל נתחיל מהסוף. כן. הממשלה לא תיפול, חון תיכון, 64 חברי קואליציה, אף אחד לא יעז, ואני אומרת לך, לא יעז. הנה, כבר שניים מתחילים לדבר סינית. לא, אני בואי, אעשה לכם סדר, מאוד מאוד פשוט, בסדר? כי הקואליציה הזאת תשמור על הממשלה הזאת. יש לנו 64 מנדטים. כן. וכדי להפיל ממשלה, צריך להיות מופרעים לחלוטין בזמן מלחמה, לחשוב שאתה מחובר לכיסא של עצמך באיזשהו אופן, או שאתה חושב שאתה משהו שאתה לא. עכשיו, בהקשר לחוק הרבנים... רגע, את מקפידה לספור 64, זה אומר שאת סופרת גם את גלנט. וגם את אדלשטיין. גם את גלנט וגם את אדלשטיין. בוא נראה לכם דוגמה במה אתה מצביע נגד, מה אתה מצביע בעד, ואיך אתה יכול לעשות את זה כשאתה יודע שלך אצבעות אחרות, בסדר? אז אני רק מתחילה רגע עם חוק הרבנים, שבאמת אני הבנתי מאוד את אריה דרי, היה לו מאוד חשוב לגרום לחוק שיוביל למינוי אח שלו להיות רב ראשי, שיכול אפשר להתווכח על זה, אבל אני חשבתי שזה לא מתאים, בעיקר זה לא מתאים בזמן מלחמה, כיוון שהחוק הזה, חוק הרבנים, יוצר כוח לשר הדתות לקבוע מינוי של רבני שכונות ורבנים כאלה ואחרים, כשמי שצריך לשלם את זה זה ראשי רשויות. אז אפשר לחשוב, לא כל החוכמה בידיים שלי, אפשר לחשוב שזה בסדר, אבל לא בזמן מלחמה, כשאין תקציבים לראשי רשויות, ומגיע ראש עיריית אשקלון וכו'. אומר לי, אני אומרת לנתניהו, תורידו את זה מסדר היום, אני אומרת את זה לשס, לא מקשיבים לי, אני אומרת להם, תקשיבו טוב, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, כשעוד חוק הגיוס בפתח, עוד חוק מפלג ומשסה. לא, לא, לא. אומרים לי, שס תפיל את הקואליציה. אני אומרת להם, תקשיבו טוב, אין לכם מושג מה זה מצביעי שס. מצביעי שס הם אנשי ימין. דרי לא יעיז על חוק הרבנים, אמרות שהוא מאוד דואג להחיב, לא יעיז להפיל את הממשלה. תכף נגיע לזה, יכול שהוא מגלגל את כדור השלג. כן. כי אם אנחנו עכשיו נחוקק חוק אחרי פסיקת בג"ץ, הרי מה בעצם היה? חוק שירות הביטחון קובע כרגע, כולם מגויסים. כן. הייתה החלטת ממשלה שפגה ב-31 למרץ, שקבעה לא מגייסים חרדים. החלטה פגה. באנו לבג"ץ, ישבתי שם בבג"ץ להקשיב, לראות מה קורה פה. אומר נציג הממשלה, אנחנו לא מחליטים עוד החלטה כזאת. אומר נציג משרד הביטחון באמצעות מנהלת המדינה מיארה, אנחנו יכולים לגייס 3,000. אומר השופט לנציג הממשלה, נו תסכימו. אז אני אומרת ליוסי פוקס, יושב לידי, תסכימו. מזכיר הממשלה. כן, מזכיר הממשלה, עורך דין יוסי פוקס. תסכימו, כי חבל שנגיע למצב של פסיקת בג"ץ. בואו ניקח את זה לשליטה שלנו. לא, לדעתי לא נשמעה הפתעה. הגענו לפסק דין שאומר בעצם שצריך לגייס, אבל בהתאם להערכות צה"ל, לא מפתיע אותי. עכשיו, אני אומרת שפסק הדין הזה, ככל שהוא נחרץ, הוא אמורפי. מחד וחלק. הוא אמורפי, אבל הוא נותן שליטה ליועמ"שית. עם כל הכבוד ליועמ"שית, שנייה, בסופו של דבר... לא, זה נכון שם... נכון, אבל עדיין, עם כל הכבוד ליועמ"שית, עם כל הכבוד, אני, שדעתי ידועה, הרי אני מדברת על גיוס לכולם, אבל אני מכפיפה את עצמי למפלגות הצד. זה לא יהיה גיוס לכולם, נכון? כי אנחנו נתחשב בלומדי התורה. אבל אנחנו גם לא יכולים לעשות חוק של 1,750 מגויסים חרדים, כשמשרד הביטחון אומר שהוא יכול 3,000. כן. החוק הזה לא יחזיק מים אפילו דקה, נכון. יקבל צו מניעה. אז מה את אומרת, להישאר עם פסיקת בג"ץ ולשחרר את האירוע? לא, בטח! ניצור מנגנון תוך כדי תנועה, בשביל מה חקיקה? בשביל מה חקיקה? והמבין יבין. אבל טלי, את יודעת, כיף לחשוב שזה יכול... זה לא כיף. אם את היית פרשנית המשפטית של הממשלה, יכול להיות שזה מתי עובד, אבל אנחנו יודעים הרי מי הם נמצא שם, ומה הם מחפשים באמת, הרי הם מחפשים גיוס חרדים, הם הרי מחפשים להוריד ממשלה, ומה שיקרה זה מיד עתירות לבג"ץ, שצה"ל לא מגייס מספיק, ולא מגייס שוויוני, ובג"ץ יקבל את העתירות האלה. בכל הכבוד, אני רק רוצה להבהיר לך למה אתה שוגה. בסדר? גם אם יהיה חוק שיקבע מכסה של 4,000, תהיינה עתירות נגד החוק. אבל זה תהליך של זמן. שנייה, לא, זה לא תהליך של זמן. כי אם אתה תחוקק... זה משחק פוליטי, זה לקנות זמן. שנייה, רגע, סליחה, אתה שוגה, אני אסביר לך למה אתה שוגה. אם אתה אפילו תקבע חוק עם מכסה של 4,000 וגדילה של, לא יודע, 20% כל שנה, יהיה על זה בג"ץ, ובג"ץ ייתן צווי מניעה זמניים, וישאלו למה רק 4,000, אם מתגייסים 1,000, ויש עוד 3,000, יהיה על זה סיפור שלם. אני אומרת, בואו ניצור מנגנון, תוך כדי תנועה, נעביר רשימה של אנשים חרדים שמוכנים להתגייס, נעשה את זה כך שזה יביא לתוצאה, אין צורך לחוקק את החוק הזה. תחשבו רגע מחוץ לקופסה. במקום זה, אנחנו, כן, נכנעים לתוך השיח הזה, כן תיפול ממשלה, לא תיפול ממשלה, לא תיפול הממשלה. עכשיו אני רוצה להתעקש איתך על הדבר הזה. עכשיו. יש דינמיקה בממשלות. נכון.
כשאת וחבר הכנסת סעדה מתנגדים לחוק הרבנים, ועכשיו אדלשטיין מתנגד להסכמה רחבה לחוק הגיור, הוא אומר הסכמה, מה זה הסכמה רחבה? את יכולה לפרש לי את המושג הזה, הסכמה רחבה? אני לא מכירה את המושג הסכמה בכלל בחקיקה, מהסיבה הפשוטה שאתה קואליציה, אתה אמור. אתה הסכמה רחבה, 64 מנדטים. אנחנו, אני רוצה להסביר לך משהו, אנחנו הקואליציה. אני לא לוקחת חלק בשיטות תבוסניות, או ברצון לרצות את השמאל. אנחנו תמיד, תמיד, אני אומרת, ימין תמיד מרכין את ראשו. אני לא מרכינה את ראשי. אז מה אדלשטיין? מה אדלשטיין? הוא לא מבין שזה אירוע פוליטי? אומרים לי בסביבתו, אנחנו נגיע להסכמה, אתם תראו וזה. אפשר כינורות ברקע? אפשר שנייה כינורות? איזה יופי, אני חיה, ונדעה אוטופית, כולנו כאן ויחד, נחוקק את הכל בהסכמה, ויהיה פה מעולה ונעים. די כבר. לא, אבל יש שנייה, רגע. חשובה שאומרת. רגע, תן לי רגע, שנייה, רגע, תן לי רגע להשלים את מה שאני אומרת לך לגבי יולי אדלשטיין. אחד, אם הוא אומר דבר שלא מקובל על ראש הממשלה, נכון, אני רק דמיינתי שאני אצביע נגד, הוציא אותי מוועדת חוקה. אגב, לא יחזירו אותך, את עדיין... יחזירו. יחזירו. יחזירו, יחזירו. שלא יהיה לכם פה בכלל שחק, עם כל הכבוד. זה שאני לא הולכת ראש בראש, כן, זה היה בסדר, זה היה כדין, לא מעניין אותי הדין, מעניין אותי המהות, בסדר? כי אם ראש הממשלה הוריד את החוק מסדר היום, ואני עוד לא הצבעתי נגד, אתה לא תעניש אותי. אתה קודם תיתן לי לבצע את המעשה שבגינו אתה הולך להניש אותי, ככה זה עובד. בסדר? יולי אדלשטיין כבר אתמול עשה מעשה, אתמול עשה מעשה, הוא לא העלה להצבעה את העלאת גיל הפטור. שאני היחידה שהצבעתי בעד, אמרתי חייבים להצביע בעד. לא, לא כי אני חושבת שזה חובה, לא כי אני חיה עם זה בשלום, יש לי עם זה בעיות מוסריות מאוד מאוד כבדות. אלא משרד. כי זה חובה מיידית. אלא כי מה לעשות, אני במלחמה, ואם משרד הביטחון מבקש את זה ממני, עם כל הכבוד, אני לא מוכנה לא לעלות את זה להצבעה. ואני היחידה שהצבעתי בעניין הזה בעד. אני על דבר כזה, ראש ממשלה, זה בדיוק הסמכות שלו. אבל אם הוא, באמת, מה אני מצפה? אם אתה משאיר את גלנט, שכשאתה בחול חותר תחתיך, ואם אתה משאיר את גלנט שמדבר על היום שאחרי בניגוד למדיניות הממשלה, אז מה את רוצה שאני אומר לך, עם כל הכבוד? אני לא הייתי משאירה לידי אדם אחד שחותר תחתיי, אחד לא. אבל הטיעון, זה יש פה, זה בדיוק... מה הטיעון? בוא נשמע מה הטיעון, כן. יש פה שני טיעונים. בבקשה. קודם כל, את וסעדה ואחרים בתוך הליכוד תקפתם ועדיין תוקפים, כמו שעשית עכשיו, את גלנט, ובצדק, על הפעילות שלו נגד הממשלה. אנחנו לא תוקפים, רגע, שנייה, רגע. מבקרים את הפעילות שלו נגד הממשלה. לא, אנחנו בעד, אני לא תוקפת, אני בעד. מותר לנו, חובה עלינו להעביר ביקורת. מצוין, מעבירים עליו ביקורת, ואז אתם עושים את מה שהוא עושה. מנהלים אג'נדה עצמאית. אני לא מסכימה איתך. עכשיו, זה לא משנה עם האג'נדה הזאת, היא חותרת מימין או משמאל. סליחה רגע. אתם מנהלים אג'נדה עצמאית. אני רוצה להסביר לך משהו. אם נדמה לך שאתה עדיין נמצא באיזה שגרת מציאות רגילה... אין שגרת רגילה. רק שנייה. אני רק רגע, לא, אני רוצה להסביר לך משהו, אדוני. לא מסכימה איתך, ואפילו לא במלוא אני, אפילו לא בקצת מינימה. למה? אני נמצאת במלחמה, אני רוצה לנצח. בסדר? איך אני מנצחת או מפסידה? בשביל זה יש... לא כשיורים. אני מחליט, מה המסלול? לא, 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 לא. רגע, לא מסלול. אם כל אחד בוחר מסלול לבד, אז לא ננצח כנראה. אתה תיתן לי? אתה תיתן לי להשלים. נו. אתה בינתיים לא מנצח. לא כי אתה לא מסוגל לנצח. סליחה שנייה. אני באמת לא מתווכחת לך, אני פשוט אומר לך את דעתי ותעשה איתה מה שאתה רוצה. אתה תנצח או תפסיד, לא בעיניים שלך, אלא בעיני האויב. כל זמן שהאויב לא מרגיש מופסד, הוא לא מפסיד. ואנחנו בתודעת הפסד. אז עם כל הכבוד, כל זמן שאף אחד לא מההנהגה שלי ולא מהצבא, לא מסוגל להגיד שאני תופסת אדמה לאויב, אני לא אנצח. אז מה נראה לך? שאני אעמוד מנגד, תמשיך לחלום. לא קורה. שראש הממשלה להתיישבות בעזה. מה זאת אומרת? אני מדבר על פעילות נגד הקואליציה, אפילו בדברים כמו שהזכרנו קודם, אם זה חוק הרבנים או הגיוס או לא משנה מה. זה לא נגד הקואליציה, זה בעד העם. ברגע שכל חבר כנסת מנהל אג'נדה עצמאית. סליחה שנייה. זה עסק מפורט. סליחה שנייה, אני לא מסכימה איתך. התרגלתם לכל מיני שיטות וכל מיני משחקים. לא. קואליציה מחזיקה, סליחה, אפשר לחוקק חוקים מיטיבים וצריך להימנע מחוקים לא מיטיבים. כל חוק מיטיב. זה הכל. אקסול. כן, כמה הערות לחברת הכנסת טלי גוטליב. קודם כל, אני חושב שהבעיה המרכזית היא בעיני הציבור, מפלגת הליכוד נראית מפלגה מפורקת. כל אחד כתוב בעיניו יעשה נקודה. ככה מפלגה לא מתנהלת. זה בסדר להביע את עמדתך, אין שום בעיה, אבל כשיש החלטת סיעה כזאת או אחרת... איפה הייתה החלטת סיעה? רגע, שנייה, דקה, אני אומר ברמה עקרונית, אם בסוף מקבלים החלטה כארגון, כמפלגה, כולם צריכים להתיישר, זה דרך אגב בכל המערכות, בצבא, במשטרה, בכל מקום מתיישרים. מה שקורה היום, עד בא ככה, סעדה בא ככה, שר הביטחון בא אחרת, דני לוז בא אחרת, כל אחד בא עם איזה אג'נדה, זה לא מוצא, ברקת לא מוצא בעיניו משהו, אז גם הוא לא יצביע וכן יצביע, נראה רע בכל קנה מידה. הנקודה שלי שאני רוצה לומר לך, את לוקחת תימור בעניין הזה של הפלת הממשלה. את אומרת לא, להזכיר לכולם, בכלל הממשלה הקודמת נפלה. היא נפלה כי גם קמו זה שתי חברי כנסת.
משיכות. כן, משיכות פה, לא מצאו, קמנו בוקר יום בעריכת, פתאום אין ממשלה. אוקיי, עכשיו תגובה של טלי גוטליב, אנחנו צריכים להיפרד. אני רוצה רגע להעביר לכם את הדבר הבא. אחד, רגע, רגע. אין לי זמן, חברים, אין לי זמן. רגע, אני רוצה להסביר לך. אני רוצה להסביר לך משהו. מפלגת הליכוד היא מפלגה דמוקרטית, יש לה פריימריז, כל חבר כנסת עומד על שתי רגליו, על דעתו ועל תבונתו, ואני אומרת לך, אבל על הפתק כתוב הליכוד אני רוצה להבהיר לכם את הדבר הבא, ופה אני קוראת למצביעי הליכוד באשר אתם. אנחנו מפלגת ימין ערכית שורשית. לא יעלה על הדעת שבמשמרת שלנו, אנחנו במשמרת שלנו, לא נוביל את המלחמה הזו לניצחון. אם אנחנו נהיה בשקט, סליחה אדוני, אם אני ארכין את הראש שלי, לכך שאף אחד לא מדבר על כיבוש צפון הרצועה ו-15 קילומטר פרימטר בדרום לבנון, אני לא אנצח. אני לא מוכנה לשתוק בהיבט הזה, אני לא במציאות רגילה, אני במלחמה. עם אנשים כמוך, יחשבו שזה איזה משחק טקטיקו, זה וכולם ביחד וכולם לחוד. את לא יודעת מה דעתי בכלל, את לא יודעת מה דעתי, את לא אנשים כמוך. את לא יודעת מה אני חושב בכלל, בעניין הזה של... רגע חברים עכשיו, חברת הכנסת טלי גוטליב.